לכולם ויום שלישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. היום החלטתי להתכונן ביחד איתכם לקראת ליל הסדר, לקראת חגיגות סדר הפסח. אני הולכת להראות לכם איך אני הולכת להתאפר בסדר, איך אני הולכת לסדר את השיער שלי בסדר, ומה האופציות שלי לבגדים לקראת הסדר, ואני מאוד אשמח אם אתם תוכלו לעזור לי להחליט מה מהם ללבוש, כי אני לא יודעת. לפני שאנחנו נתחיל, אני רק רוצה להגיד ממש מלא תודה ללוקסיטן המהממים ששיתפו איתי פעולה בסרטון הזה, ונתנו לי להציג בפניכם את המארזים ההורסים של לוקסיטן השיקו השנה לקראת חג הפסח. מארזי מתנות שונים. אין לי פה את כל המארזים, יש לי פה מארז אחד שהוא המארז שאני בחרתי, ואני חושבת שהוא המארז הטוב ביותר מכולם, כי אתם לא מבינות איך אני עפתי על הדברים שיש בפנים. יש עוד מלא מארזים שונים, יש בהם גם מבחר שונה של המון מוצרים, ויש בהם גם טווח של מחירים מאוד שונה, מתחילים מאזור ה-49 שקלים אם אני לא טועה, ועולים למעלה, ככה שיש גם דברים שהם הרבה יותר פנסיים, ויש גם דברים שהם יותר אישיים ופחות גרנדיוזיים, ודברים שהם יותר כזה מין מתנה אישית כזאת. אני חושבת שזאת מתנה מושלמת לקראת חג הפסח. המארז שהיה נראה לי הכי מעניין, ואני בחרתי להראות לכם היום, הוא המארז של סדרת הארלסיין. תמיד אני מסתבכת עם איך להגיד את השם של הסדרה הזאת. ארלסיין, משהו כזה, סדרה של ניחוח מהמם, הורס, שיש ללוקסיטן. והאמת שהמוצרים בפנים היו נראים לי ממש ממש מעניינים. ואני חייבת להגיד לכם שהמוצר שהכי הייתי חלוקה לגביו, הוא המוצר שאני הכי התלהבתי בו מכל המארז הזה. בעצם בתוך המארז יש קרם ידיים, שכמובן כולנו יודעים, הקרמי ידיים האגדיים של אוקסיטן זה משהו שטוב תמיד שיהיה בכל תיק. מה שיש פה, שנראה קצת כמו סבון מוצק, אבל זה לא, זה מיני בושם, עוד הטואלט קטן, באריזה, אתם חייבות לראות את זה, מושלמת, מהממת, אריזת נסיעות. יכול להתאים גם אם אתם עושים את הסדר רחוק מהבית כזה, אנחנו בדרך כלל עושים אצל הדודים בצפון, אז אם אתם עושים משהו כזה, יכול ללכת איתכם בתיק, משהו מושלם, הריח שלו כמובן הורס את הבריאות. עד לא מזמן היה לי נר מהסדרה הזאת דולק בבית, אז ככה כל המארז הזה עם הניחוח שיצא ממנו עכשיו מאוד מזכיר לי את הנר שבער עד לא מזמן בבית שלי, ואני פשוט מאוהבת בסדרה הזאת, באמת, ריח מהמם. והמוצר השלישי הוא המוצר שהכי אמרתי כזה, וזה, אני לא יודעת עד כמה אני אשתמש בזה, זה שפתון? כאילו משהו מרכך שפתיים? אז אמרתי כזה, טוב, בסדר, אבל שפתונים יש לי מלא, אבל תקשיבו, זה מה שיש עליי עכשיו. זה מין שפתון שהוא מרכך את השפתיים, יש לו טעם מדהים, אבל מעבר לזה הוא פשוט ליפ גלוס, והוא לא דביק, והוא מדהים, והוא הדבר הכי אביבי לקראת חג הפסח שיש בעולם, מאוהבת. מה זה התאהבתי בדבר הזה? אז בקיצור, מלא מלא תודה ללוקסיטן ששיתפו איתי פעולה בסרטון הזה, ואם אתם רוצות לראות איך עשיתי את הלוק הזה, איך עשיתי את השיער הזה, ומה אני הולכת ללבוש בסדר, אז תמשיכו לצפות בסרטון. זה תמיד מלחיץ הקטע הזה שבו עוברים מכאילו פנים מאופרות לחלוטין לכזה, Oh my God, תראו איך קמתי הבוקר. כן, ככה אני נראית כשאני קמה בבוקר אחרי שאני עושה ספורט עם השיער הרטוב אחרי המקלחת. האמת גם מתחילה להידלקת בשן בינה, אז אני מרגישה על הפנים, סלחו לי על זה, bear with me, אנחנו בקרוב נראה טוב. אז אחרי המקלחת כבר שמתי על עצמי קרם לחוט וגם סרום לפני זה, ואלה דברים שבדרך כלל ביום יום יכולים גם לשמש אותי כפריימר. אולי אני לא אשתמש בעוד פריימר בנוסף לזה, אבל בגלל שעכשיו אנחנו מתארגנים לקראת ערב חג, ואני רוצה באמת משהו שישאר על הפנים שלי לאורך כל הערב. בקיצור, אני משתמשת בפריימר, פור מינימייזר פריימר של קרליין. פעם ממש ממש אהבתי אותו, די סנחתי אותו בצד, אבל אני ממש ממש אוהבת אותו. רציתי לחזור אליו היום כי ממש ממש אהבתי אותו. אני אוהבת להניח אותו עם מברשת, אני לא יודעת למה, עם מברשת נקייה לחלוטין. הפריימר הזה ממש הופך את הפנים שלי למט, אבל לא בקטע מוגזם מדי, שהם כאילו מט ונראות מתות כאלה, אלא הם פשוט נראות סבבה ולא מבריקות. אני ממש אוהבת את זה. החלטתי הפעם כזה טיפה לנסות לגוון עם המוצרי איפור שלי, למרות שבדרך כלל בתכלס אני משתמשת באותם מוצרים, אבל כאילו נראה לי זה פשוט משעמם בסרטונים, אז אני מנסה גם להשתמש בדברים אחרים. אלה הוא הסטיקים של בובי בראון, color correcting stick. אז לזה אני משתמשת לקהויות שלי. יש גם כזה ירוק וסגול וניוד יותר שאני אשתמש בו על הפיגמנטציה שלי. בכללי במברשות של אשלי אני משתמשת כאילו ביום יום שלי בכולן, אבל פשוט בביי ביי ובאייר בראש קצת הפסקתי להשתמש בגלל הביוטי בלנדר, ועכשיו קצת חזרתי אליהן. ונעבור למייקאפ. למייקאפ אני הולכת להשתמש במשהו שלא השתמשתי בו המון זמן, הלו פלולס של בנפיט,
שנים לא השתמשתי במייקאפ הזה. יואו, איך אהבתי אותו פעם. כזה נמרח בכלילות. אם אתם כמוני ויש לכם כאילו סטוקים של איפור ויש לכם דברים שמונחים במגירה ואתם בחיים לא משתמשות בהם, אז לגמרי כסדר פסח הייתי ממליצה להוציא את הדברים מהמגירות ולהתחיל להשתמש בהם, כי זה מה זה כיף לחזור לדברים אהובים מפעם. אני זוכרת שהפסקתי להשתמש במייקאפ הזה כי הכיסוי שלו כבר היה לי נמוך מדי, כי באותה תקופה היו לי המון המון פצעים ורציתי כיסוי הרבה יותר גבוה, וכאילו עכשיו שהאור פנים שלי התחיל להתנקות, אני ממש ממש אוהבת את הכיסוי של המייקאפ הזה. נראה לי הוא הולך לחזור להיות יומיומי שלי. זה קונסילר, אם כבר מדברים על דברים שממש אהבתי פעם. מהקונסילר אני אוהבת לשים גם קצת על האף, כי יש לי באף מין אדמומיות שכזו. אוקיי, נראה לי שאנחנו פנן. בואו נעבור עם קצת פודרה ברגיל. היום, לפי דעתי, אני אניח הרבה יותר פודרה ממה שאני רגילה להניח בדרך כלל, בגלל שאנחנו מתארגנים לערב חג, וסתם, כאילו, אני מניחה שזה האיפור שאני אעשה באמת בערב חג, פשוט היום, לא באמת ערב חג. עם החיוג' ברש של אשלי אני מפדרת גם את שער הפנים, וניגשת לחלק האהוב עליי באיפור, גבות. אחרי שהגבות שלי כבר נראות לעין, אני עוברת לקצת ברונזר וקצת קונטור, לא גיוונתי יותר מדי עם מוצרים. בשלב הזה יש לי את Give Me Sun של מק ביחד עם ה-BBP של אשלי, שעם זה אני הולכת רק לחמם ממש מעט את הפנים, ואת ההולה ביחד עם המברשת שאני אף פעם לא יודעת איך קוראים לה ממק, 113, 116, 118, המספר שלה נמחק כבר ממש מזמן. קניתי אותה בשנה ב' של הלימודים, בחופש הגדול בין שנה א' לב' של הלימודים, משהו כזה. ביטה, אני מנסה טיפה לחטב את הפנים שלי ואת כל הסנטרים שלי ואת האף שלי. טיפ טיפה סומק ילך מהבלאש סטרייפס של אופרה, שזאת פעם ראשונה בחיים שאני משתמשת בזה. נייס. ולהערה אני אשתמש בבליספול, שזה לגמרי לא חידוש, אבל מה אני אעשה, אני מתה עליו. החידוש הוא במברשת שאני משתמשת. היי, מברשת היא חידוש, בדרך כלל אני משתמשת במניפה כזאת, היום דווקא לא. זה בגדול הבסיס של הפנים שלי, על זה אני אתן פה איזושהי השפרצה של פיקס פלאס לאזן את הכל. ואני אעבור לעיניים, שהיום בא לי להגזים עם עיניים טיפה יותר, ומעניין אם אני אצליח. יש לי פה צ'אייה של צלליות ממק. מפעם פעם פעם, בקושי השתמשתי בה, בא לי לעשות איזה משהו די מוגזם בעיניים לכבוד החג. אומייגוד, זאת המברשת הכי נוראית שיצא לי להשתמש בה בעולם, גאיה. אני אנסה לתקן את מה שעשינו פה. ניכנס עם קצת צלליות של קלר פופ. זאת דה, כל כך קרמית שזה למות. מאוהבת בצלליות של קלר פופ, מאוהבת. נוסיף גוון טיפה אדמדם כזה של קלר פופ. ננסה למקד אותו בזווית החיצונית נראה לי, נכון? כן, למה לא? ולהנחה בסוף, אני הולכת להשתמש היום בפעם הראשונה בפיגמנט הזה של גאיה. צללית שאמורה להיות מטלית כאילו בטירוף. קח מברשת שטוחה ואשפריץ אליה מעט פיקס פלאס. ובוא נראה אם זה עובד. תראו, זה זוהר. זה יפהפה וזה לא נראה לי עובר כל כך טוב במצלמה. חייבת להגיד אבל שמה זה קשה להוציא את הצללית מתוך הכלוב שלה שם, האריזה, אני לא יודעת אם היא הכי טובה שיש, אבל הפיגמנט מהמם. אחרי אלו אני אקח את הגוון הכי כהה מתוך המיני פלטה הזאת, ועבור איתו, אני אדגיש איתו גם את השקע, שאני מציירת הרבה יותר גבוה ממה שהשקע שלי באמת, וגם אני אעבור בזווית בפס התחתון של העין, באף התחתון. ובסוף אני לוקחת מברשת טשטושים ומטשטשת פה את כל המעבר שיש לי כאן למעלה, שבגדול דורש די הרבה עבודה, אז יש לי עכשיו כמה דקות לשבת ולעשות טשטושים. אני משתמשת בצ'אבי של קליניק גם בריסים התחתונים, ומדביקה ריסים. עכשיו בגלל שמראה העיניים שלי הפך להיות כזה ממש בולט, ואני רוצה שהוא יהיה העיקר של הלוק, ואני לא רוצה איזה משהו בשפתיים שיתחרה עם זה, או שיהפוך את הלוק לממש ממש קשוח כזה,
אז מה שאני הולכת לעשות זה לחזור לאותה החבילה שהראיתי לכן בתחילת הסרטון, לשפתון שלה, שהוא בתכלס כאילו שפתון לחוט, הוא לא לגמרי כאילו מיועד בשביל צבע. יש לו מין גוון ורדרד כזה, תראו איזה מהמם הוא, הוא כאילו הכי אביבי שיש בעולם. כאילו באמת אני חושבת שזו ההגדרה של שפתיים לאביב. אם שמים כמות יותר נדיבה ממנו, הוא ממש הופך להיות מין גלוס כזה. כאילו איזה חלום, זה גלוס שלא רק שהוא מעניק ממש ממש מלא לחוט לשפתיים, וכאילו השפתיים יוצאות אחר כך כאילו שמתם לחוט על השפתיים ולא גלוס, אז לא רק זה, הוא גם ממש טעים. והוא גם לא דביק בכלל. אוקיי, אחרי שסיימנו את לוק הפנים, אנחנו ניגש ללוק שיער. השיער שלי עדיין רטוב, רם קלחת, לא הסתרקתי, לא עשיתי כלום, בואו נתחיל לטפל בזה. הרבה בנות אומרות לי שזה לא טוב להסתרק כשהשיער עדיין רטוב. אני ממש ממש מאמינה לכם, ואיכשהו אני לא מפסיקה לעשות את זה, אני לא יודעת למה. בגלל שאני רוצה לעשות גלים כאלה בשיער, אז אני רוצה קודם לייבש את השיער שלי, אז אני אשתמש קודם ב... Heat Defense Serum, סרום שהוא מגן מחום של המיקה. אז נשים קצת מזה על השיער, נתמקד בעיקר בקצוות, אבל גם בלמעלה, אני לא רוצה שהשיער שלי יישרף. אני הולכת לייבש את השיער שלי עם המייבש שיער הזה של NG Pro, אהוב עליי. אני אחזור אליכם עם שיער יבש, כי בטח בזמן שאני אייבש את השיער יהיה פה ממש כאילו רעש בקטע של כזה אחרי שסיימתי לייבש את השיער, אני בעצם רוצה לעשות גלים בשיער. זאת הפעם הראשונה שאני הולכת להשתמש בזה, זה המחליק החדש של המיקה. כבר הוצאתי אותו והוא נמצא כאן בחוץ. הקטע של המחליק הזה זה שיש לו כתרים מתחלפים. אפשר לקנות כל כותר בנפרד, אז לא חייבים לקנות ממש את כל הסט ביחד. אם את יודעת שאת רוצה רק משהו מסוים, את לא חייבת לקנות הכל. לי יש כמה, אני חושבת שאני הולכת להחליף לזה. יש לי גם אחד שהוא ממש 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 דק כזה. זו אלה המון עושה את הסטייל הזה לאחרונה, אני לא יודעת עדיין מה אני חושבת עליו. ויש לי עוד אחד שהוא די דומה למה שמחובר למכשיר כרגע, אבל הוא כזה מין משנה את הקוטר שלו, הוא כזה הופך מייבא לדק יותר. בקיצור, אני חושבת שאני הולכת להחליף לו גדול. אוקיי, הצלחתי. כאילו ממש מפעילים את זה, והוא עולה במעלות כזה 23, 24, 25, עד שהוא מגיע כאילו למעלות שאני רוצה, אפשר לכוון את זה 180, 200 מעלות, כמה שרוצים. עכשיו הוא היה מאוד מאוד נוח, בואו נראה איך זה יעשה לי את ה... סלסול עצמו. פותחת ביד אחת את הקליק של המסלסל, מסלסלת ממש כזה 2-3 סלסולים, אני לא רוצה יותר מדי, בא לי ממש כזה לוק קליל כאילו של גלים כאלה. מחכה בין 10-20 שניות ומשחררת, מכווצת קצת את הטלטל שיש לי ביד ונותנת לו להשתחרר. אוי, זה מושלם. אני עושה בעצם את אותו תהליך על כל השיער שלי. בחלקים שבהם השיער יותר ארוך, אז כמובן שאני יכולה כאילו לעשות יותר מפעמיים את הסלסול, כאילו סביב המסלסל, פעמיים שלוש. אני משאירה גם חלק שיישאר ישר בסוף, אני חושבת שזה נראה קצת יותר טבעי ככה. 1, 2, 3, 4. גדולת על סלסולים, אני עושה לאיזה כיוונים שאני רוצה. מה שחשוב לי הם רק שתי קצוות השיער הכי הכי קדמיות. שתי קצוות השיער הקדמיות הכי חשוב לי זה שהטלטל ילך מהפנים החוצה. אז אני לוקחת את השיער כלפי חוץ מהפנים. אוקיי, אחרי שסיימנו אנחנו יכולים כזה עם הידיים לפתוח את כל הטלטלים שלנו. כמובן שהטלטלים זה גם משהו שיורד לאט לאט לקראת הערב, אז ככה אם זה משהו שהייתם רוצות שהוא יחזיק ממש ככה, כאילו בצורה הזאת של טלטלים, אז הייתי ממליצה אפילו לעשות טלטלים יותר צמודים, לשים קצת ספרי לשיער שזה יחזיק, ואם אתם רוצות כמוני שזה משהו שיפול כזה לאורך הערב והפוך להיות גלים עדינים כאלה, אז זה בגדול מה שאני עשיתי. אני באופן אישי מתה על התוצאה הזאת, וללא ספק אני הולכת לעשות אותה לערב חג. השלב השלישי והאחרון בלהתארגן לערב חג הוא לבחור מה לובשים, ובקטע הזה אני עדיין לא הצלחתי להחליט מה אני לובשת. האמת שהייתי בטוחה שאני הולכת לצלם לכם לוק ולהיות עם השמלה הזאת, כי היא כזאת מתוקה והיא כזה בוורוד פודרתי, יושבת מהמם על הגוף, והיא כזאת, היא ארוכה, היא מקסי, והיא נקשרת עם החוטים האלה בגב, והיא ממש מחמיאה על הגוף, והיא ממש כזאת פודרתית וחגיגית ומתאימה. אבל מה, פסח זה כזה חג שתמיד לובשים בו לבן, אני לא יודעת. ואז חשבתי אולי הלוק שבו אני אלבש פשוט כזה מכנס מחויית, שחור,
עם איזושהי חולצה מכופתרת, היא יכולה להיות חולצה מכופתרת עם פסים, היא יכולה להיות חולצה מכופתרת עם שיש, שעדיין לא יצא לי ללבוש אותה עד היום, היא יכולה להיות חולצה מכופתרת לבנה, חלקה, שגם יש לי כזאת, אני לא יודעת. אז חשבתי שדווקא בקטע הזה לתת לכן לעזור לי להחליט לקראת החג, מה אני הולכת ללבוש? אז אני אשאיר פה סקר אם אני אבין איך עושים את הדבר הזה, ואיך משתמשים בדבר הזה, ואיך... עושים סקר, ואם לא אז פשוט תשאירו לי בתגובות למטה, אני ממש אשמח לדעת מה אתם חושבות. בהתארגנות שלי לכבוד חג הפסח, תנו לי לדעת מה אתם חושבות על הסרטון בתגובות, אני ממש ממש מקווה שנהנתם ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!